לא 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 הולך ברחוב, לא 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 הולך ברחוב, לא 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 הולך ברחוב, לא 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 לא. יו, הנה ארטיק ביתי ענקי, אבל אסור ללקלק. פעם שעברה שלקלקתי זה הכיב לי בלשון ואז עשו לי זריקת אנטי טטנוס. יש לי הגדרה טובה מאוד לביטוי דילמה. מה זה דילמה? דילמה זה אם אתיופית מהכיתה שלכם מבקשת עט בצבע אור. היי, יש מבצע על בגדי ילדים, קניתי. לפעמים אני רוצה לשבת על ספסל ולהכיל טיונים, אבל אני לא אוהב שיושבים לידי אנשים. היי, או, זה מצוין. שיט, שכחתי את הלחם. אין לי פיפי דחוף עכשיו, אני ממש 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 לא חייב להשתין עכשיו, אין לי צורך להטיל את מימי באופן דחוף, אין לי שום צורך כזה. סליחה, איפה אין פה באזור שירותים? לא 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 לא, אבא קריר. לא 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 לא, אני אוהב לשיר, אני מאוד מוזיקלי. לא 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 לא. אה, חנות לכלי נגינה. לופידו פידו לופידו פידו, איזה מוזיקלי אני, לא לא לא, אני אוהב לשיר, לשיר.